חיים אברוב גדל בבית חרדי בירושלים, עבר מסלול לימודי ישיבתי מלא, בגיל צעיר החליט לפרוץ דרך בעולם הטכנולוגיה. מעברו מעולם הישיבה אל ההייטק הפך אותו ליזם שמחבר בין יצירתיות טהורה לטכנולוגיה מתקדמת. כיום מוביל פלטפורמה חדשנית שמאפשרת עיצוב אישי של בגדים, חיתוך מדויק של בד והפחתת בזבוז חומרים. אנחנו נראה מה הוא עושה ואת הכלים הטכנולוגיים שהוא פיתח, שמאפשרים לכל אחד בעצם לעצב בגדים לפי הטעם שלו וליצור שילוב בין אסתטיקה, חדשנות וקיימות בתעשיית האופנה. שלום חיים. שלום וברכה, תודה. זה מעניין, בחור, אפשר להגיד חרדי. כן. למד בסביבה חרדית, איפה, באיזה עיר? ירושלים. איפה בירושלים? הר נוף. הר נוף. אני מרמת אשכול, אז הייתי קרוב לסנהדריה וכולי. אבל זה לא דבר שגרתי שבחור שבא מעולמות אני מכיר הרבה אנשים חרדים שכן מתעסקים בטכנולוגיה. אפילו פה יש לנו בחור חרדי שעוסק פה בכל הטכנולוגיה באולפן הזה, בחור מבריק, אז זה לא חייב להיות קשר. בכל זאת גדלת בסביבה מסוימת ואתה הולך להתעסק גם בעולם הביגוד. איך זה מתחבר? מאיפה זה בא? אוקיי, כן הייתי שמח לתת איזשהו קונספט מהי המכונה. אנחנו בעצם מפתחים מכונה, שיטת הריגה חדשנית, שתדע לייצר בגדים בהתאמה אישית, מבוססת בינה מלאכותית. איך הגעתי לזה? ואני רוצה כבר להרחיב קצת על עולמות הייצור, להבין את החדשנות המטורפת, העידן הבא שזה הולך להביא. אבל איך הגעתי לזה? בתור ילד שמעתי על סיפור לוי שכשל. ומאוד... מטוס. כן, מטוס לוי, ומאוד דיבר איך ישראל הפסידה להיות האוטוריטה העולמית בתחום ייצור המטוסים. וזה חיזק בי את הרצון לכשאגדל, ואם ייכנס לתחומי הטכנולוגיה, אני אפתח טכנולוגיות כאלה, שכל מי שישתמש בהם יופך לאוטוריטה בתחומו. והגיעה העת, שלחתי עשרות קורות חיים לחברות טכנולוגיה, וגם בעצמי הלכתי וחיפשתי חברות טכנולוגיה להתקבל, ואני מגיע... אבל מה, זה מילדות הפשן הזה? הפשן הזה מילדות, סקרנות גדולה. תשמע, כי אני לא רוצה לעשות, אתה יודע, להיות מגדרי יותר מדי. בכל זאת, העולם החרדי יותר עסוק בללמוד תורה, ושקוע שם, יש הרבה וויזרד מהעולם החרדי שהמציאו הרבה מאוד דברים, אבל עדיין, אתה יודע, אתה צריך להיוולד עם איזה משהו, זה מעבר לחינוך. גם אני עסקתי רבות מאוד בלימוד תורה, ועדיין עוסק, אבל כשיש איזשהו רצון לבוא ולהפיץ בשורה, אז אני בדיוק משתף איך שהגעתי לראיון, ושם ביקשתי לפגוש את המנכ"ל. דבר שהוא לא רגיל. מנכ"ל של מי? מנכ"ל של אותו המקום עבודה הראשון שהגעתי אליו. המנכ"ל שלא ידע בעצם מי, אני רק ידע שבאתי לראיון, אני בא ופונה אליו, תדע לך שתוך שנה, שנה וחצי, אני צפוי להפוך להיות המהנדס הראשי כאן. זה מה שאמרת. והמנכ"ל, אולי גם מתבלבל, אני לא יודע, אבל הוא בא ואומר לי, אני מחפש בנרות מהנדס בקרה ואוטומציה לתעשייה הכבדה. אני אומר לו במקום, תן לי לחשוב על זה, ואני הולך, כי אני חושש שכל שנייה נוספת שאני אשאר שם, תגרום לו להתחרט על זה. אני מגיע הביתה, חורש 600 עמודים של ספרים בעולמות הבקרה ואוטומציה לתעשייה הכבדה. אני מגיע למחרת ואני אומר למנכ"ל, תראה, הניסיון שאני צריך לדעת בעולמות של תכנון, בקרה ואוטומציה לתעשייה הכבדה, זה חשמל, אלקטרוניקה, תכנות, C, C++, קצת לדעת לעשות סקריפטים בג'אווה-סקריפט ופייתון, קריאת שרטוטים, אפיון, תן לי צ'אנס, הוא אומר, קח צ'אנס חצי שנה. לקחתי את הצ'אנס בידיים, אני זוכר את אותם ימים לעבוד מ-7 עד 5 שם, ומ-5 עד 12 בלילה זה האוניברסיטה הפתוחה להוציא תואר בהנדסת תוכנה, הטכניון, ניהול פרויקטים בתעשייה, הוצאתי רישיון חשמלאי מוסמך, קורסי אנגלית, ותוך 3 חודשים כבר פיתחתי מפעל ביטון באוטומציה מלאה, וככה עשרות פרויקטים. באחד הימים קיבלתי 3 הצעות עבודה, זה היה די במקביל. 1, תכנון טילים, 2, פיתוח ארכיטקטורת שבבים, והשלישי היה פיתוח מצלמה רפואית. הלכתי על פיתוח מצלמה רפואית, התנאים הבשילו יותר מהר, וגם ראיתי שם פוטנציאל ללמידה טכנולוגית גבוהה יותר.
היה לי שם ראש צוות מאוד יקר בשם יאיר. אבל בוא, הסיפור שלך מרתק, אבל אין לנו פה את כל התוכנית. אני רוצה לגשת איתך לרגע שבו הבנת שעולם הטקסטיל דווקא, זאת אומרת, נתת פה דוגמאות מכל העולמות, טילים, מה לא, תעשייה זה, אתה פתאום מגיע לתחום אחר לגמרי, טקסטיל, איך אתה מגיע לטקסטיל? אז תחשוב שכל הדרך הזה שבו הראש שלי חושב, טכנולוגית, איך אני לוקח מפעלים תעשייתיים, או כל דבר, ואני הופך אותו להיות חדשני, אוטומטי, ולצידי נמצאת אשתי כבוגרת עיצוב תעשייתי ומעצבת אופנה, והיא בעצם כל הזמן עוסקת בעיצובי בגדים, אני חווה ומכיר את ה... זה בא ממנה, אמרתי איך אתה, בחור חרדי, מגיע לטקסטיל, בסדר? כולי שלה. אוקיי, בסדר. ובסופו של דבר, אני אומר, אין שם חדשנות, עשרות שנים. מכונות ההריגה כבר 150 שנה עדיין מתפקדות בחלק מהמפעלים. וכשאני בוחן את תהליך הייצור שם, המפעל הראשון בא ומייצר לנו את גלילי הבד, אוקיי? זה תהליך כל כך מורכב עד שהוא שוזר את כל החוטים לכדי גליל בד, שלכן כשמזמינים גליל בד, הוא דורש הזמנה של עשרות גלילי בד. בסופו של דבר זה יוצר שכל ברנד, כל מותג שמזמין איזשהו בגד, הוא חייב להזמין אותו באלפי עותקים. המפעל אחר כך זה מפעל לגזרה, הוא צריך לקבל את אותם גלילי בד, ובעצם בא וחותך את הגלילי בד לגזרות. זה מה ששמת, שחשבתי ששמת טקסט, עכשיו הבנתי מה שים לב, זו גזרה לשרוול של חולצה, וכל מה שהמפעל השני עושה בא וחותך אותו, לפעמים גם אנחנו רוצים בחיתוך להוסיף מאוינים או חתכים, כשאנחנו רוצים בדוגמה של אותו גזרה. תבין שהיום, כל כך מסורתי התחום, שכשעושים את זה באופן, אתה יודע, בהתאמה אישית, צריך ממש לחתוך ניירות ולעושים פה סיכות. וואו. להבין על התהליכים ש-2025 עדיין ככה עובדים. זה מטורף. המפעל השלישי זה מפעל התפירה, שהולך ומחבר את זה לכדי בגד מושלם. תחשוב שאם המכונה שלנו, 100 מטר רבוע... אז זהו, בוא ניגע במכונה. אתה המצאת מכונה? או טכנולוג? כן. חידשנו את שיטת ההריגה. אוקיי? היום אנחנו לא שולטים ברמת נקרא לזה קבוצת החוטים, אנחנו שולטים ברמת החוט. ואז זה מאפשר לנו ישירות להוציא את הגזרה לפי כל הדרישות, אוקיי? היא לא הורגת בד, היא מבינה מה אתה מייצר. ואז אם אתה רוצה למשל מכנסי ג'ינס, אתה רוצה שפשוף בברך, היא יודעת בזמן ההריגה להוציא את החתך של הרגל, היא יודעת איפה הברך. אז דיברת את זה ל-AI או למחשוב? זה בא משם? כל טכנולוגיה אפשרית אני מאמיס, אוקיי? ברור שאנחנו רוצים לצאת עם מכונה פורצת דרך, עם כל הטכנולוגיות הגבוהות. אז זה בעצם מאפשר לאנשים בלי רקע מקצועי, בלי השכלה גדולה בתחום, אתה יודע, כמו היום כל אחד יכול לעשות כל מיני דברים, היום הם מתכנתים, אתה לא צריך מתכנתים, אתה יכול לעשות קוד דרך ה-AI, אז גם פה אתה בעצם מאפשר לאנשים בלי רקע מקצועי לייצר בגדים איכותיים לבד. זה עוד יותר פשוט. תחשוב שממש, המעצבים היום ממש עושים סקיצות. והם רק מצלמים את הסקיצה, ואנחנו פורסים להם את תהליכי הייצור, לפי גזרות, לפי הכל, ויודעים לתת להם משובים, לתקן את הדברים, בשביל שזה יהיה מותאם לנפילה של הבד, אוקיי, יש בזה הרבה פרמטרים, בד נושם, לעיצובים מיוחדים בשתי ובערב, וכל מה שאנחנו רוצים... אבל איך זה הולך להחליף? אז אני מבין שכל אחד יכול לעצב לעצמו, אבל איך זה הולך להחליף את הטכנולוגיה באופן כללי? כי פה אתה מדבר איתי על שימוש ביתי, אבל אני שומע מהפכה. נכון. אז אני לא דיברתי על שימוש ביתי, לא להתבלבל, אנחנו עוד נגיע לשם, אוקיי? לא, אתה אומר שכל אחד יכול. כל אחד יכול, הכוונה היא כל מעצב, אוקיי? כן. המטרה שלנו היא בעצם, בשלב הראשון זה נקרא B2B, Business to Business, אנחנו בעצם פונים למותגים הקטנים והבינוניים, קחו את המכונה, תיתנו את העיצובים שאתם רוצים. זה גם עושה את הייצור הרבה יותר מהיר, תוך כמה זמן אפשר לייצר חולצה? זה מטורף. אם אנחנו עושים בגד שהוא אותו בגד, כאילו אותה החולצה, אנחנו יכולים להגיע עד כדי 70 חולצות בדקה. 70 חולצות בדקה? בדקה. ואם אתה עושה בגדים משתנים, כי זה היכולות המתוחכמות של המכונה, כל רגע לתת פריט אחר, אז אתה יורד מזה בהתאם. אבל עדיין אתה במס פרודקשן איך מבחינת קיימות? תחשוב על זה שבמקום הבזבוז, גם של חיתוך הגלילי בד, גם של
הסטאפ הראשון כשעושים את גלילי הבד. בכלל, היום מייצרים עשרות גלילי בד, לא רוצה אותם. אני מייצר בדיוק את הגזרה, בדיוק את הבגד המדויק, איך שאני רוצה. בלי כל התהליך הזה של הייצור, של החוטים. אני נותן יכולות של טיילור-מייד. אם החנות תרצה מחר להציע שירות ללקוחות, חבר'ה, יש פה כמה פריטים בודדים בחנות, תמדדו, תתרשמו מהעיצוב, ואנחנו נתאים לכם את המידה המדויקת, הם יוכלו לבוא באותו יום, לבקש מהמכונה הדפסה מהירה ומיידית, ואחרי עוד יום לספק את זה ללקוח לבית. הרגת את החייטים. שיפרתי להם את החיים. זהו, זה הוויכוח. אני רוצה להבין האם AI מפטר או משפר? אתה יודע, אתה לא רוצה לבטל את מכונות הכביסה ולהתחיל להחזיר את כל כיבוס הבגדים לנער, כן. אבל יתרה מזו, הרווח של החייטים, אני חושב שהוא אדיר, כי תחשוב שאנחנו בחדר של 100 מטר שמים את המכונה שלנו בצורה מקומית. קודם כל מחזירים את הכלכלה להיות מקומית. למה אנחנו צריכים לאבד תחום שלם של תפירה שילך לארצות אחרות? פה בארץ לוקח חדר קטן של 100 מטרים, שם את המכונה הזו. הנה, זה כבר עובד או שזאת המצאה שבתהליכים? היא בתהליכים, יש לנו על זה התכנות, אני רק רוצה לסיים. אתה שם את המכונה הזאת, אחר כך שם תופרת אפילו אמיתית, לא צריך רובוטית. תוכל לשלם לשכר גבוה יותר מעולמות ההייטק. כי מה שחסכנו בכל הלוגיסטיקה והמשלוחים והאחסנה ומלאי גבוה וניהול המלאי, יש לך פה דלטה מטורפת. תשמע, כל הכבוד, תמשיך להמציא ולהוכיח שאין כמו הראש היהודי שממציא המצאות משוגעות ותשנה את העולם, כי אני חושב שזה מה שאתה הכי רוצה לעשות, ובזכותה כנראה, שם שמצלם את אותה. תודה רבה. אשמח ככה לשתף במילה אחת, שבית ספר הגדול לאופנה, ISEM במדריד, הזמין אותנו להיות אחד מבין 7 הסטארט-אפים מכל העולם, להציג את הטכנולוגיה שם. כבוד, וכשתהיה שם, דווח לנו משם. עשינו עסקה?